Yes. טוב, בחייאת, מה את רוצה? בא לך לאכול שווארמה? לא. יו, מה הבעיה שלך? לא. מה התסביך שלך? לא רוצה, לא. מה התסביך שלך? אני לא מבינה. מה התסביך שלך? אני חלבי. חדשות. ערב טוב. והיום בחדשותנו. מחקרים חדשים סבורים כי יש חייזרית חדשה שבאה מכוכב השווארמה ובאה לתקוף אותנו ולהכריח אותנו לאכול מן השווארמה שלה. עוד פרטים. כן, פרופסור. תודה מחשבירי, אכן מסתובב חייזר מאוד מאוד מסוכן ברחבי הארץ. אנחנו מזהירים אתכם לא להסתובב בשווארמיות הקרובות, לא ללכת לנגב חומוס וטחינה. שימו לב, החייזר נראה כך. אנחנו באמת מזהירים, היזהרו על נפשותיכם, זה מסכן חיים. תודה רבה לך. תודה רבה, פרופסור. אנחנו מודים מהציבור נא להירגע ולא להילחץ ולא להתקרב וואי, אני לא מאמין. מה קרה? שמתי את הנעליים הפוך. אנחנו מזהירים אתכם לא להסתובב בשעות. רגע, חכה שנייה. לא ללכת לנגב חומוס וטחינה. אני באתי מכוכב שווארמה. מה זה, למה את... למה את... מה זה, לא. לא, אני לא רוצה. חלבי, די! אני לא רוצה. זה היה רק חלום רע.